זה אל תגלו לכולם, אל תשתפו עם החברים, כי אני הולך ללמד אתכם טריק מטורף לקבל לידים בחינם בפייסבוק. שמעתם נכון? איך לקבל הפניות בחינם, גם אם אתם עושים פוסטים ממומנים, איך לקבל הרבה יותר תגובות ובקשות לרכישה. מוכנים? אז האלמנט הזה מכונה אפקט העדר, ואפקט העדר הוא שאנחנו עושים את מה שאנשים אחרים עושים. הטריק הוא ממש ממש פשוט. כשאתם מעלים פוסט ממומן, נגיד ויש לכם חברת קייטרינג, כל מה שאתם צריכים לעשות זה מראש שיהיה לכם כמה פרופילים או כמה חברים שבתגובות יגיבו את התגובה האולטימטיבית שהייתם רוצים. מה הכוונה? נגיד שאני קייטרינג ואני הייתי רוצה שאנשים ממש יפנו אליי ויגידו, היי, כמה עולה אירוע ברית בצהריים ל-80 איש? היי, אני רוצה הצעת מחיר לאירוע ערב אצלי בבית ל-30 איש. אם אלה סוג הפניות שהיינו רוצים, ממש עם הפירוט והתיאור, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לרשום את זה בתגובות. זה הכל. האמת זה חוק העדר, כי אם אנחנו נראה כאנשים שמגיעים לפוסט, אנחנו רואים עכשיו תמונה של קייטרינג ומעניין אותנו לקבל הצעה, במקום ללחוץ על המודעה, מה שיעלה הרבה כסף לבעל העסק, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט להגיב למטה, מה שיגביר גם את הווירליות של המודעה. עוד רגע נדבר גם על זה. אני פשוט שם 3 תגובות וכותב, רציתי לדעת כמה עולה אירוע צהריים ל-30 איש, כמה עולה אירוע מנות בשריות ל-50 איש בערב, האם אתם עובדים ימי שישי וכמה עולה אירוע ביום שישי, תשלחו לי בבקשה הצעת מחיר. מה שיקרה, שהבן אדם הבא שיגיע לאותה מודעה יגיב בדיוק באותה צורה כמו שורה את האחרים מגיבים. למעשה, לא חייבים אפילו לעשות מודעות ממומנות, אתם יכולים לעשות מודעות אורגניות ולהגיב בדיוק באותה צורה. פייסבוק עובד בצורה של עדר, לכן זה נקרא רשת חברתית, ואם אנשים אחרים יראו שככה מגיבים, כך גם הם יגיבו. אבל קורה פה עוד אלמנט מאוד מאוד מעניין. כשפייסבוק רואה רמת מעורבות גבוהה בפוסט, דהיינו אנשים מגיבים ואז אתם מגיבים להם בחזרה, פייסבוק אומר יש פה משהו מעניין, הוא יעזור לכם לדחוף את זה עוד יותר קדימה, מה שאומר שהמודעה שלכם תגיע לחשיפה הרבה יותר גבוהה בעלות הרבה יותר נמוכה או בכלל בלי כסף. כל זה באמצעות טריק של שיטת העדר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לחשוב מה השאלות הנפוצות ביותר שאנשים שואלים אתכם, או מה השאלה האולטימטיבית שהייתם רוצים שישאלו אתכם, ואז אתם צריכים לכתוב את זה למטה. אם אני לדוגמה יועץ עסקי, בואו תחשבו רגע ביחד איתי מה יכולה להיות השאלה האולטימטיבית. היי, אני קוסמטיקאית, יש לי בעיה מאוד מאוד גדולה להשיג לקוחות חדשים, האם זה משהו שאתם עוזרים בו? ואז התשובה, היי, אני קוסמטיקאית ויש לי עבודה, אבל אני פשוט קורסת מרגליים ולא מצליחה לגייס עובדים טובים, האם זה משהו שאתם עוזרים בו? וכמובן שכל שאלה כזאת גם מקדמת את הפוסט. אז נכו לחשוב מה התגובות האולטימטיביות בשבילכם, ואנחנו נתראה בשור של מחר. ביי ביי.